איפה הכסף? זאת שאלה שהרבה בעלי עסקים שואלים את עצמם, תוך שהם מתמודדים עם מצב מתסכל ולא ברור של פעילות טובה, יש מחירות, יש מחזורים יפים, משלמים מיסים גבוהים, אבל בסוף, משום מה, לא נשאר רווח, לא נשאר כסף לבעלים. אז כשהם שואלים איפה הכסף, אני מציע לפנות אל ירון לוי, שלום. שלום. הבעלים של לוי יועצים עסקיים, שעוסקת בשיפור רווחיות של מחירות ועסקים, בקידום עסקים קיימים ובהקמה של עסקים חדשים, כדי שהם לא ייתקלו בבעיה הזאת שהכל לכאורה בסדר, אבל משום מה אין רווחים. נכון. איזה סוג עסקים מגיעים אליכם? חברת לוי ייעוץ עסקי מהחברות המובילות בישראל בתחום הייעוץ עסקי. אנחנו מתמחים בשלושה תחומים, כלכלי, שיווקי וניהולי. מגיעים אלינו עסקים מכל הגוונים והמינים במדינת ישראל, אנחנו מאוד מאוד ותיקים בנושא, יש לנו מומחים שיודעים לתת מענה בשתי בעיות עיקריות שבהם אני נתקל. הבעיה הראשונה שאני נשאל, איפה הכסף? איפה הכסף זה אומר שיש עסק טוב, יש מחירות, יש גלגול, יש עובדים, יש הכל, אבל בסוף, אחרי אין כל... רווח. אין רווח. לפעמים גם אין משכורת לבעלים. גם שהוא עובד, אין משכורת. לא רק שאין רווח, צריך להיות רווח בנוסף למשכורת. והשאלה השנייה שאני נשאל, איפה הלקוחות? זה סוג אחר של בעיה. שיש הכל, אבל אין מחירות. זה לא שאיפה הכסף, איפה הלקוחות? מה עשיתי לא נכון? כלומר, יש לנו מה להציע, ומשום מה לא מתגלגלים. זהו, זאת אומרת, או שאין מחירות, ואז אנחנו נותנים מענה בנושא השיווקי מחירתי, או שיש הכל ואין רווח. וזה איפה הכסף. איפה המחירות או איפה הכסף? אז איך נראה התהליך הזה של הייעוץ העסקי? איך אתם פועלים מול העסק הזה הבעייתי? אני מוכרח לציין שכל לקוח שמגיע אלינו, אני מעורב באופן אישי בליווי שלו. יש לנו כמובן גם צוות יועצים שמסייע לי. השלב הראשון זה אני מאבחן, בגלל שיש לי הרבה ניסיון ועברתי מעל 1,000 עסקים, אז בשלב הראשון אני מאבחן את הבעיה, זה לוקח לי די מהר. יש בדרך כלל בעיה אחת מג'ורית ועוד בעיות קטנות, אבל מתחילים עם המג'ורית העיקרית. אז אני מאבחן את הבעיה. בשלב השני אני בונה אסטרטגיה איך לפתור אותה, ובשלב השלישי אנחנו יוצאים ליישום עם תוכנית עסקית. וכמה זמן לוקח בדרך כלל תהליך של קימום של עסק בעייתי? יש בטח הבדל בין קטן לגדול יותר? כן, זה כמה חודשים שלפעמים נמשך למעבר לזה, כי העסק גדל ומצליח ואז הוא מתרחב ואני נשאר בליווי של כמה שנים. אבל בוא נגיד שכמה חודשים, 3-4 חודשים, זה בדרך כלל המינימום בשביל לפתור את הבעיה ולהוציא אותה לפועל. גם לא רק להבחן, צריך גם לדעת ליישם אותה נכון. מה קורה עם הקמה של עסקים חדשים? איך אתם מלווים אותם כדי שזה לא יקרה? נכון, בדיוק. גם זה חלק גדול מהפעילות שלנו. יש שלב אחד שצריך לעשות אותו שהוא מאוד מאוד חשוב, זה תחזית כלכלית, תחזית עסקית. כשמגיע עסק, מגיע יזם ורוצה לפתוח עסק חדש, צריך בעצם לנסות ולחזות מה הוא ילך להרוויח, כמה הוא ישקיע ותוך כמה זמן הוא מחזיר את ההשקעה. זה נקרא מודל כלכלי, תחזית עסקית, תוכנית עסקית ראשונית, שזה כל מיני מונחים. ואסור לדלג על השלב הזה, כי לפעמים הרעיון והחלום של היזם או היזמת, בסופו של דבר, הוא לא כלכלי, ורואים את זה מההתחלה. עושים את הבדיקה הראשונית, ולפעמים בתחזית רואים שזה לא טוב. כלומר, הליווי בעצם מוביל לפעמים אפילו לעצור את רעיון, להפסיק לשפוך כסף, או לשנות כיוון. גם וגם, לפעמים זה לעצור מוחלט, לפעמים זה לשנות כיוון, ולפעמים הכל בסדר ומתקדמים, ואז יש את הליווי, כמו שאמרתי בהתחלה, בונים את התשתיות כמו שצריך שלא יהיו בעוד בהמשך, תשתיות כלכליות שזה תמחור ותחזית עסקית, יעדים, שיווק שזה מחירות וגיוס של עובדים, וניהול נכון בעבודה בין שותפים, חלוקת זמן של הבעלים, במה הוא מעורב ומה הוא לא מעורב. אנחנו בונים את התשתיות, אחרי שיש אור ירוק בשלב הראשוני, אנחנו בונים את התשתיות לעסק בריא. גם זה לוקח 3-4 חודשים. ובאחוזים אני מניח שיש חלק ניכר מהעסקים חדשים וגם קיימים שסובלים מהבעיה הזאת. שלכאורה הכל בסדר, יש פוטנציאל, אבל הוא לא מתממש. ברור, כי לא לומדים מנהל עסקים בבית ספר, ולא לומדים את זה באוניברסיטה, מי שלא לומד את המקצוע הספציפי הזה. וגם החיים מלמדים. אז בשביל זה באים לייעוץ עסקי, מקצועי, בחברה כמונו שנותנת ויש לה הרבה ניסיון. אגב, חשוב שליועץ יהיה ניסיון בתחום הספציפי של הלקוח. זה דבר בסיסי.
ולנו יש ניסיון ממעל אלפי אחרי עסקים. כל כך הרבה עסקים, בוודאי ברור, יש אתה לכם כבר ניסיון. מכיר את השטיקים והטיקים, ומכיר את הספקים, ומכיר את כל הסודות. אז אני אנסה לסכם את מה שעשינו, שהמסע להקמת עסק חדש או לניהול רווחי של עסק קיים הוא ארוך, הוא מפרך, הוא מצריך בחינה מעמיקה של מגוון של פרמטרים והיבטים שונים וסבוכים, ונראה שיועץ עסקי שמתמחה בהגדלת מחירות ורווחים הוא כנראה חובה כמעט לכל בעל עסק. ירון לוי, תודה רבה. תודה רבה.